שלום, ושוב איתכם, אני גד לוי גולן, עורך דין מהפינה המשפטית, GLG Law and Partners. היום נדבר על החשיבות של הסכמי ממון. הסכמי ממון יהיו בשנים האחרונות נפוצים מאוד בחברה הישראלית, יותר ויותר זוגות מבינים את חשיבותם, הסכם הממון מאפשר לשני בני הזוג ליצור ביניהם פלטפורמה משפטית ברורה, מסודרת, מתוכננת מראש, בדבר היציבות והביטחון הכלכליים שלהם, במערכת היחסים עצמה, וכמובן במקרה של פרידה. כל צד יודע בדיוק מה מגיע לו לפי הקבוע והמוסכם במסגרת הסכם הממון. ולכן בואו נמנה מספר סיבות שמבהירות מדוע חשוב לעשות הסכם ממון. אז אמרנו פלטפורמה משפטית מסודרת. חוץ לזה, זה יכול להיות חיסכון אדיר בזמן ובכסף ובאנרגיה, במקרה של פרידה ופירוק החבילה. זה בעצם מבטיח יחסית smooth sail, מה שנקרא, ממש שייט קל לעבר הפרידה המיוחלת, אם מפרקים את החבילה. בתוכניות הבאות אנחנו נמשיך למנות את הסיבות מדוע כדאי וחשוב לעשות הסכמי ממון. אם תרצו עזרה בהסכמי ממון, הסכמי טרום נישואים והסכמי גירושים, המשרד שלנו יוכל וישמח לעזור לכם בעניין הזה. תודה רבה, היו שלום.